מרנן, רבנן ורבותיי, גדולי התורה והחסידות, אנשי השם, גיבורי החיל. אנחנו נתחיל היום בנקודה שהיא קשורה להבדל של בין מנהגי אשכנז ומנהגי ספרד. אתם בטח הבחנתם שבקריאת עשרת הדיברות, שאנחנו קוראים אותם פעמיים, פעם אחת בפרשת יתרו, פעם אחת בפרשת ויתחנן, ופעם שלישית בחג השבועות, אנחנו עומדים עם הפנים אל הספר תורה. זה הסדר, אנחנו. והדבר הזה הוא מנהג שהיה הרבה שנים, אבל המנהג הזה צריך עיון מדברים מפורשים שכותב הרמב״ם. אני מצטט לכם את לשונו של הרמב״ם. הרמב״ם זה דבר שאנחנו מאוד מתחשבים בדעתו. הרמב״ם לא כותב את זה בספר היד החזקה, משום שאז כולכם הייתם קופצים, אתם יודעים את הספר בעל פה, לומדים רמב״ם כל הזמן. אבל הרמב״ם כותב את זה בתשובה. כותב הרמב״ם שמנהגם לעמוד, אלה שמנהגם לעמוד בעשרת הדיברות, צריך למונעם שיפסיקו את זה, בגלל מה שמגיע בזה מן ההפסד באמונה. ומדמים שיש בתורה מדרגות, ומקצתה מעולה ממקצתה, וזה רעד מאוד, ומן הראוי לסתום כל הפתחים שמביאים לזאת האמונה הרעה. מה מפריע לרמב״ם? הוא אומר ברגע שהציבור, מה שנקרא העמך, האנשים הרגילים, פשוטים, הם רואים שכשאנחנו קוראים ואלה המשפטים אשר טסים לפניהם אנחנו יושבים, וכאשר אנחנו עומדים בעשרת הדיברות, קוראים עשרת הדיברות, אנחנו עומדים, אז הם יבואו ויגידו, אתה דתי אתה? אני שומר עשרת הדיברות. זהו. אני דתי, כמו שאומרים היום, אני מסורתי, אני שומר עשרת הדיברות. לשמור עשרת הדיברות זה מספיק. למה? תראה, בבית הכנסת כולם עומדים דווקא בזה. כשמגיעים למצוות, לא תבשל גדי בחלב אמו, שם אף אחד לא עומד. אז הם יגידו שהמצווה הזאת פחות חשובה מן המצווה הזאת. זה מה שפחד הרמב״ם. אומר הרמב״ם צריך בכל תוקף להפסיק את המנהג הזה. ולכן אתם תראו שבהרבה מבתי הכנסיות הספרדים, ההתייחסים לתשובה הזאת של הרמב״ם, לא עומדים בעשרת הדיברות. לא עומדים, לא עם הפנים לספר תורה, בגלל שהרמב״ם כותב כך. אני רוצה להבין למה המנהג שלנו בכל זאת שאנחנו עומדים, ויש לי על זה כמה תשובות, ואחת התשובות אני רוצה להביא, הראשונה שבהן, דווקא מחכם ספרדי, מבי אבא לישדי בן נרגה. חכם הספרדי זה אחד מגדולי האחרוני דורנו, קראו אותו רבי עובדיה עדיה. הוא היה מגדולי חכמי הספרדים, ברב בישיבת פורת יוסף, אחר כך היה דיין בבית הדין הגדול, ויש לו שאלות ותשובות כזה סט גדול שנקרא יסקיל עבדי. ובשיסקיל עבדי הוא אומר, אנחנו לא מקפידים על מה שכותב הרמב״ם בנושא הזה. ולמה? כי ברוך השם אין לנו מינים. הרמב״ם חושש למינים שהם יעשו איזושהי טעות. אנחנו אין לנו מינים, לא יעשו שום טעות. וכשאני בוננתי בתשובה שלו, אז נזכרתי במה שסיפרתי לכם בעבר, על אותו בחור חמוד, שכשהתחלנו ללמוד באיזה קיבוץ ספר הכוזרי, אז הוא התחיל, כבוד הרב, בשביל מה בכלל לשאול שאלות? כאילו, כל השאלות האלה, מעמד הר סיני, מתי, איפה, כמה, הדברים פשוטים, הדברים ברורים, למה צריך יותר מדי להתפלסף? אז שאלתי אותו, אז מה כן מעניין אותך? אז הוא אמר לי, מעמד האישה ביהדות. אז הבנתי שאנחנו עברנו איזשהו סקאלה בדורות.
בדורות עברו, גם כשהיית עם ציבור לא דתי, הנושא של הוכחות, מתן תורה, מעמד הר סיני וכיוצא בזה, תורה משמיים, בריאת העולם על ידי הקדוש ברוך הוא, המפץ הגדול, תיאוריית האבולוציה, כל הדברים הללו היו דברים חמים שהיו צריכים לשוחח איתם ולטפל בהם. היום כל האנשים, עזוב אותה, הם לא מכירים שום תיאוריות. מעמד האישה ביהדות. אז אין לנו... אז זה מה שרצה להגיד הרב עובדיה עדיין, הוא רצה להגיד שהיום בני אדם, כשהם יראו בבית הכנסת שיש כאלה שעומדים בעשרת הדיברות, הם לא יבואו מזה להגיד רק עשרת הדיברות זה חשוב. אנחנו לא אוחזים בטיפוסים כאלה היום. זו הייתה התשובה שלו, וזו תשובה הייתי אומר פסיכולוגית. פשוט הוא לומד את הציבור, איפה הציבור כזה? אבל ישנה תשובה שהייתי אומר התשובה ההלכתית, שהיא כנראה התשובה החבדית לעניין. הרמב״ם חושש שכאשר יראו שאנחנו בעשרת הדיברות עומדים, אז יבינו שרק עשרת הדיברות זה הדבר הכי חשוב. מוריי ורבותיי, אנחנו עומדים רק בעשרת הדיברות בספר תורה? חזק חזק ונתחזק בכל סיום של חומש, אנחנו עומדים גם כן. הפסוק הזה של סוף החומש, אנחנו יודעים שהרבי מסביר שהפסוק האחרון, הכל הולך אחר החיתום, יש לו על זה הרבה פלפולים ודיונים בסיפור קודש. אבל השאלה היא, באמת, הפסוק האחרון, מישהו עושה ממנו עשרת הדיברות? רוב הציבור בכלל לא יודע שזה הפסוק האחרון. תגיד להם את הפסוק האחרון, הם לא ידעו שזה הפסוק האחרון. תגיד להם, קבל את אביך ואת אמך, הם יודעים שזה בעשרת הדיברות. תגיד להם, לא תרצח, לא תגנוב, לא תנאף, הם יודעים שזה בעשרת הדיברות. אבל את הפסוק האחרון, הם יודעים, איזה מצווה כתובה בפסוק האחרון שהם עושים איזה עשר. בנוסף לזה, איפה עוד אנחנו עומדים? שירת הים. שירת הים, יפה מאוד. איפה עוד אנחנו עומדים? כשקוראים למשל זכור, קיימים מצוות עשה מהתורה, אנחנו גם כן עומדים. זאת אומרת, ישנם עוד כמה פעמים שאנחנו עומדים. אז גם אם יבוא איזה מי מדורו של הרמב״ם ויפול אצלנו בבית הכנסת, אם הוא יהיה אצלנו 12 חודשים, יהיה אצלנו כל השנה בבית הכנסת, כופר הוא לא יוכל להיות, אפילו שהוא יראה שאנחנו עומדים בעשרת הדיברות. זה בעצם התשובה ההלכתית, החשש של הרמב״ם לא קיים. אבל ישנה התשובה שהיא כבר על סף המדעיות. ואת התשובה הזאת היא כותב חכם אחר, שגם הוא היה דיין בבית הדין הגדול, קראו אותו רב אליעזר ולדנברג, בעל שאלות ותשובות ציץ אליעזר. הרב אליעזר, הרב ציץ אליעזר, זה רב, התשובות שלו הן תשובות יפות, מעניינות. ואחת הסיבות שהתשובות שלו מעניינות, זה מפני שיש לו התקללות. הוא חכם אשכנזי שכותב כמו ספרדי. מה פירוש? מה זה חכם אשכנזי שכותב כמו ספרדי? מה ההבדל בין הכתיבה האשכנזית לכתיבה הספרדית? הכתיבה הספרדית מצטיינת בבקיאות ושלכל דבר צריך להביא מקור. הכתיבה האשכנזית מצטיינת בקיצור ושכל דבר בנוי על בסיס סברה. עכשיו, אם אנחנו למשל לומדים תוספות והתוספות מביא לי סברה, אז אנחנו בכיף לומדים את זה ומקבלים את זה. אבל ברגע שמגיע אחד מחכמי זמננו, שליטה, ואומר לנו דברי סברה, אני לא יודע למה, אבל הבטן שלנו מתהפכת. אמר לי את זה פעם הרב של רמת גן, שיצא לגמלאות לא מזמן, הרב יעקב אריאל. הוא אמר לי ככה, כשאני רואה תשובה של אברך ספרדי שכותב פשוט, יש לי יותר תחושה שאני יכול לסמוך על מה שהוא כותב. כשאני רואה תשובה שכותב אברך אשכנזי, אני קצת חושש. למה אני הבאתי אותו דווקא? כי קודם כל זה מה שהוא אמר. אבל בנוסף לזה, בגלל שהוא היה אשכנזי, הוא היה הרב אשכנזי של רמת גן. למה? מכיוון שהספרדים משתדלים כל דבר למסד את עצמם ממקור, והאשכנזי, עד היום הזה, אתה תראה בחור שהוא כותב תשובה הלכתית, אשכנזי, זה די נדיר. אבל אתה תראה, אם הוא כותב, אז הסגנון שלו יהיה סגנון כתוב בגמרא,
רש"י אומר ככה, לכאורה אפשר היה להבין, אבל לכאורה בגמרא אחרת, משמע אחרת, פלפולים בגמרא. אבל מקורות בראשונים, באחרונים, יהיו דלים מאוד בפלפול שלו. זה סגנון, זה סגנון כזה. אז הוא אומר, אני לא יכול לסמוך על זה. הציץ אליעזר היה מיוחד, אפילו מופלא, שבתור חכם אשכנזי, הוא כותב תשובות ארוכות, מלאות בקיאות ספרדית. אז הציץ אליעזר, כשהוא התמודד עם השאלה הזאת של הרמב״ם, למה אנחנו עומדים? אז הוא פתר אותה בצורה המדעית. הוא כותב כך, ולא ימנע מלהוסיף גם זאת. תשובת הרמב״ם בכתב יד נמצאה באיזה גניזה, הוא מדבר על הגניזה הקהירית המפורסמת, נמצאה באיזה גניזה כעבור מאות שנים שהייתה גזנוזה ונעלמה. הגניזה הקהירית נמצאה לפני כמה עשרות שנים. מכיוון ששם היה אסור לקבור באדמה, אז כל ניירות של כל בתי הכנסיות הביאו למקום אחד, בבית כנסת גדול בקהיר, והיה להם שם בית עקד של ניירות במשך מאות שנים. אתה מוצא משם כתובות עתיקות על קלף. מפעם אתה קורא, מוצא שם העתקות של תשובות הראשונים שאין לנו אותן, ובין הדברים שמופיעים שם מופיע גם תשובת הרמב״ם. בא הציץ אליעזר ואומר, בתשובות הקונבנציונליות המוכרות שאנחנו מכירים מהרמב״ם, אין לנו את התשובה הזאת. התשובה הזאת זה משהו חדש שנולד לפני כמה עשרות שנים. ואין איתנו יודע עד מה. אני לא יודע עד כמה אני יכול לסמוך על זה, ואני אסביר לכם למה. אין מילה תוכנית שכותב הרמב״ם שלא ידונו בזה במשך הדורות. ואתה יכול לאמת האם זה באמת תשובתו, משום שכבר בדורו אתה מוצא ספרות ענפה מסביב לרמב״ם ששוקלת ותרה בתור דברה. על התשובה הזאת אין אף מילה מהרמב״ם, מהגדולי הדור. למה? כי היא נמצאה רק בתקופה הזאת, אז אנחנו לא יודעים, היה, לא היה, זה באמת הכתב יד שלו, זה לא הכתב יד שלו, ואתם יודעים, בארכיאולוגיה, אתה יכול לכאן ולכאן, יש פנים לכאן ולכאן, אז אתה לא יכול לסמוך על מה שנראה לך. זה התשובה של הציץ אליעזר, בנוסף לנקודות נוספות שהוא מביא. הוא אומר, מי אמר בכלל שזו תשובת הרמב״ם שאנחנו יכולים כל כך לסמוך עליה? מסקנת הדברים, דבר אלוקינו יקום לעולם, אנחנו עומדים עם הפנים לספר תורה בעשרת הדברות, או בגלל שאנחנו עומדים בעוד מקומות והמינים לא ילמדו, או מכיוון שאין מינים, או מכיוון שזה לא תשובת הרמב״ם. כל האפשרויות יכולות להיות. אנחנו בפרשת השבוע מככבים לנו שני גויים, בלק ובלעם, ואנחנו הרבה דברים לומדים מהם. יש סוגיות של משיח שלומדים מכל הבלעם הזה, ויש סוגיות בהלכה שלומדים מתוך הניסוחים שהוא כותב, איך הוא מברך את עם ישראל. ישנם דברים שאנחנו למדנו מהגויים והם נכנסו בתוך התורה שלנו, כמו למשל נושאים מסוימים של כיבוד הורים שלמדנו מאותו גוי באשקלון, דמה בניטינה. אבל אני רוצה לעמוד איתכם היום על סוגיה אחת בכיבוד הורים שאנחנו לא למדנו מהגויים. כמו שבסופו של דבר כל הבלבולציה של בלק ושל בלעם לא באה לידי ביטוי, ולא באו הכללות שלהם לידי ביטוי. והסוגיה הזאת אני רוצה להעלות בפניכם מפני שנשאלתי על ידי בן של רב מסוים באחד המקומות בעולם, שאביו, לא על אף יהודי, נפטר במגפה האחרונה, בנגיף האחרון, ומכיוון שאביו היה רב בית כנסת, מינו אותו לרב תחת אביו. והשאלה שלו הייתה, לאבא שלו היה בבית הכנסת סטנדר וכיסא מיוחד לרב, האם הוא בתור בן יכול לשבת על מקום אביו?
עכשיו, הביטוי לשבת על מקום אביו, אנחנו מכירים אותו להמשיך את ההנהגה של אביו. או אני מדבר על לשבת על מקום אביו כפשוטו. כותב השולחן ערוך ביורה דעה בסימן רש מם בסעיף ב' שמחמת כיבוד אב אסור לילד, לבן, לשבת על כיסא של אבא. אבל אנחנו יכולים כעת להסתפק האם ההלכה הזאת נאמרה רק בחייו של האב או גם לאחר מותו. אז ברשותכם, יש לי ראיה מדברי הרמב״ם, ראיה כמו שאומרים ככה, ראיה מדברי הרמב״ם בהלכות ממרים, פרק ו' הלכה ג', הרמב״ם כותב, ולא יקרא לו בשמו לאבא, לא בחייו ולא במותו. הפסקה הזאת, לא בחייו ולא במותו, נמצאת שם בהלכה ארוכה שכוללת הרבה דברים שהבן צריך להיזהר בכבודו של אביו, ורק על הפרט הזה כותב הרמב״ם, ולא יקרא לו בשמו לא בחייו ולא במותו. באותה הלכה הרמב״ם גם מזכיר ולא ישב במקומו ולא יעמוד במקומו. אבל שם הרמב״ם לא כותב לא בחייו ולא במותו. מכאן למדתי שמותר לשבת על כיסא אביו אחרי מותו. אחרת מדוע הרמב״ם מדגיש את הדברים האלה רק ביחס ללא לקרות בשמו? למה זה ככה מופיע? אחר כך מצאתי שרבי חיים פלאצ'י, יש לו ספר שנקרא חיים ביד, כל הספרים שלו קשורים עם חיים, כי זה על השם שלו, חיים פלאצ'י, חיים ביד, ושם הוא מדייק מהרמב״ם בדיוק את הדיוק הזה שאמרתי לכם עכשיו. לקרוא בשם של האבא לא בחייו ולא במותו, אבל לשבת או לעמוד במקומו אפשרי. אבל יש לי שאלה על זה. אז איך כששואלים אותו מה לעלות לספר פה? שנייה, אני אתייחס לשאלה. נשאלת השאלה, מוריי ורבותיי, אבל יש לנו ירושלמי, והסגרתי את הגוי באשקלון, דמה בנתינה, הגוי שלמדו ממנו הלכות של כיבוד אב. מספרת הגמרא בירושלמי במסכת פאה, ואבן שישב אביו עליה לא ישב עליה מעולם. דמה בנתינה, על האפם לא היה כיסאות אבנים, האבן שאבא שלו ישב לא ישב עליה מעולם. וכיוון שמת אביו עשה אותה יראה שלו, הוא היה משתחווה לאבן הזה, עשה אותה עבודה זרה, אחרי שאביו נפטר. שנייה, אני רוצה לסיים את הראייה, ואני נותן זמן לשאלות, במחילה. כלומר, מאוד כיבד את האבן הזאת. אז לכאורה מהירושלמי הזה, לומדים שעל כיסא של אבא, גם אחרי מותו, אתה צריך לכבד. אבל כמו שאמר לנו מעוז ומגדול, חכם אשר, שהוא נסחף. אז הרבה מהפוסקים מביאים את הירושלמי הזה ואומרים, אפריז מגוי אין ראיה, דאפריז על המידה, דאין ללמוד מנוכרי שלא ראה אור תורה. זה אפריז. אז זה מה שכותבים. מה שאני מצאתי בצורה מפורשת, שהאור החיים, כולם מכירים את החיבור של אור החיים על התורה, אבל יש לו ספר על הש"ס שקוראים לו ראשון לציון. ובספר ראשון לציון, אור החיים בהקדמה כותב שלא ללמוד בספר הזה מי שלא לומד תורה לשמה. ומכיוון שאתם כולכם לומדים תורה לשמה, אז אני אכניס לכם עכשיו את מה שאומר ראשון לציון, הרב רבי חיים בן עטר. דשלא בפניו אין שם פחיתות כבוד. אתה יכול לשבת על הכיסא של האבא שלא בפניו, משום שלא בפניו זה אין פחיתות כבוד. אז נו, אז אחרי מותו בוודאי שבסדר. אותו דבר למד להלכה ערוך השולחן, ואני הקטן רוצה להוסיף שלדעתי בן שממשיך את מורשת אבותיו בהנהגת בית הכנסת והקהילה
אין לך כבוד לאבא יותר מזה. ולכן, בהחלט הוא יכול לשבת על כיסא אביו. אני רק מציין שאצלי זה קצת פלא. ראיתי בשם אחד מרבני גדולי דורנו, הרב אביגדור נבנזל, שאל אותו מישהו את השאלה הזאת, אז הוא ענה לו שהבן ייקח קצת את הכיסא ואת הזה, לא בדיוק על המקום של האב, ליד, לא בדיוק. אני משער שהרב אמר את מה שאמר מפני שהוא חשש שמא הבן לא ממלא את מקום אביו בצורה כל כך מכובדת. אבל אם הוא ממלא את מקום אביו בצורה מכובדת, לעניות דעתי, לא אמורה להיות כאן בעיה כלל ועיקר, וזה הסיכום. בן יכול לשבת על כיסא אביו אחרי פטירתו, ואפילו אם האבא היה רב מכובד יכול לשבת על כיסא אביו, כי זהו כבודו של אביו. מה שנאמר בהלכה לא לשבת, זה רק בחייו ולא אחר מותו. ואשר, ואחר כך אתה. כן. או, עלייה לתורה. כששואלים בן אדם, מה שמך? והוא אומר, ומה שם אביך? הם לא יודעים, אין להם כרטיסת, או שהוא עורך באיזשהו מקום, אז הוא יכול לומר את שם אביו. חלק מהפוסקים אומרים שיגיד את שם אביו כפשוטו, כי זה לכבודו של אביו, כדי שיוכלו להעלות אותו. וחלק מהפוסקים כותבים שיגיד אבי מורי. זה כותב, שמי, שמי, אני אברהם, אני יצחק, בן אבי מורי אברהם. ברגע שהוא אומר בצורה הזאת, זה בסדר. אותו דבר כאשר אביו נמצא בבית הכנסת, והוא הגבאי של בית הכנסת. אז הוא היה עמוד, אבי מורי, יש כאלה שאומרים אבי מורי וזהו. ויש כאלה שאומרים אבי מורי פלוני בן פלוני, כי מכיוון שהוא מזכיר אותו בי שם של כבוד, זה לא זלזול, זה לא פגיעה בכבודו, לא זה מה שאמר, מה שאמרה גמרא, מה שפסק הרמב״ם, מה שפסק השולחן ערוך, לא להזכיר את שמו של אביו לא בחייו ולא במותו. כן, בבקשה. אם אומרים של הכיבוד, למה הוא לא יושב במקומו? בגלל כיבוד. כן. או מורה, מה? מורה או כיבוד? מורה. יש תשובה כבר בעצם, כי כתוב הרבה חבדות, אנחנו רואים אותי יותר במותו, יותר מחייב. כן. אבל זה מורה. לא, הרמב״ם כותב במפורש, איזהו מורה, לא יעמוד במקומו ולא יישב. עכשיו, הכוונה בכיסא שלו או במקום שלו, או שניהם? נגיד אם אני יושב בכיסא אחר, אבל באותו מקום. אני הבנתי שזה כולל הכל. שזה כולל, אם יש לו כיסא מיוחד, אז זה הכיסא. וזה גם במקום, זה הכל. טוב, אז אנחנו עכשיו התייחסנו לנושא הזה של כיבוד אב, ואני רוצה להתייחס לשאלה מטרידה אחרת. אנחנו יודעים שלא אלמן ישראל, ולבני ישראל ובכל הדורות היו חכמים, מחוכמים, שלימדו תורה, חידשו בתורה, חלקו זה עם זה בהלכה, זה בלתי אפשרי אחרת בעם שלנו. יש לנו כלל בהלכה שאומר, הלכתה כבטראי. ההלכה כמו החכמים המאוחרים יותר. ולמה? מכיוון שהאחרונים ראו את אלה שקדמו להם. מכיוון שהם ראו את אלה שקדמו להם, אז הם יותר עם לב פתוח, יותר עם מוח רחב, לכן הם יכולים להכריע ולפסוק את ההלכה. הלכתה כבטראי זה אחד מכללי הפסיקה. נשאלת השאלה, כולנו יודעים שאחרי הכל יש גם ירידת הדורות. מה זה ירידת הדורות? שהשכל ורוחב הלב של הקדמונים שלנו היה יותר גדול מאשר שלנו. אם כן, ואנחנו גם יודעים שליבם של ראשונים פתוח כפתחו של אולם, ואנחנו לא באותה רמה. אז אם ככה, למה אומרים הלכתה כבטראי כמו האחרונים? לכאורה היה צריך להיות כמו הראשונים, משום שהם חריפים יותר בסברה,
הרוח קדושה שולטת בהם יותר, הם כותבים את הדברים בצורה יותר מדויקת. למה אנחנו קודמים? כמו שהוא של הרמב"ם של היום, שהוא אומר שזה בגלל שאם רואים שהיו תקנות שהיו אז, הם לא יכולים היום לעמוד. כן, תקנות שאין הציבור יכול לעמוד בהן. אז יש דברים שבאמת הם תקנות, אבל ישנם דברים שהם, כמו שאומרים, פרשנות למצווה. אז כאילו, זה לא דבר שאני יכול לשחק אותו יותר, לשחק איתו יותר מדי. יש יותר טכנולוגיה היום. כן, נכון. אבל יש עוד דעות, הרי זה לא תמוד הרב האחרון. לא, יש מחלוקת הרי גם בראשונים, בשביל שפוצר. כן, אז אנחנו אומרים שכאשר יש מחלוקת, למשל, בראשונים בין הרשב"א לריטב"א לרמב"ם, אז בא החכם האחרון ואומר, נראה לי, הלכה כמו הראש. כן, למה? מי שמו להגיד שההלכה כמו הראש? זה בעצם השאלה. נכון, אבל הוא רוצה כאילו, השאלה היא לגבי המעשה אשר יעשו. המעשה אשר יעשו כמו דעה זו. מי החליט לך כמו דעה זו? למה? מי אתה שאתה תחליט כמו דעה זו? הרי בסך הכל אתה עם מוח, זאת אומרת, האחרון הוא עם מוח קטן יותר, אז כאילו פתאום הוא יש לו כתפיים כאלה רחבות להחליט דבר כזה. אנחנו מכירים את האלשך, האלשך הקדוש, רבי משה אלשך. דרשן גדול היה, אבל לא כולם יודעים, הוא היה גם כן איש הלכה גדול מובהק. יש שאלות ותשובות על שייח שמופיע בכל השער, בתא, מופיע השאלות ותשובות שלו. והוא בסימן למתת כותב כלל יפה יפה. דלא אמרינן, אני מצטט, דלא אמרינן הלכה כבטראי לגבי קמאי, אלא כשאין בין בטראי לקמאי, אלא כדרגת אמוראי, קמאי לאמוראי בטראי. אתם יודעים שהאמוראים לא כולם היו בדור אחד, היו כמה וכמה דורות של אמוראים. גם בתנאים היה דור ראשון, דור שני, דור שלישי, דור רביעי, דור חמישי, היה כמה דורות של תנאים. אז כשאתה מדבר על אותו רובד, אותה דרגה, אמורא ראשון ואמורא אחרון, אבל אם כולם בדרגה של אמוראים, אז אנחנו אומרים האמוראי האחרון, ההלכה כמותו. כי עדיין אין כאן ניתוק גדול של של המרחק. אבל אחא דאיקא בעיניו כדרגה שבין אמוראי לתנאי, לא אמרינן דהא מתנאי לאמוראי הלכה כבטראי. אין דבר כזה, אלא אדרבה, אין גם אחד מהאמוראים בלעדי רב דתנא הוא שיחלוק על תנא. בקיצור, הוא אומר זה, הוא בעצם מקצץ את הרגליים של הכלל הזה. הוא אומר, הכלל שהלכתה כבטראי, זה לא שיקום איזה אחד בדור שלנו ויבוא ויכריע נגד הראשונים, כי הוא ראה את כולם והוא מבין, מה פתאום, מי אתה? המרחק גדול מדי. אבל בדור שסמוך מאוד לראשונים, אם יש אחד שהוא מאחרוני הראשונים, ויש אחד שהוא מראשוני הראשונים, אז אחרוני הראשונים יכול לחלוק על הראשוני הראשונים, אבל לא במרחקים הגדולים הללו. אבל אנחנו מוצאים שהשך, כשהוא מביא את הדברים של האלשך בחושן משפט, בסימן חפאי, בסעיף קטן חפא, אז הוא כותב עליו, וקצת דבריו נכונים, וקצת דבריו צריך עיון. ואני ישבתי לשבור את הראש, מדוע קצת דבריו של האלשך, הם צריכים עיון, מפני שלכאורה דבריו כילורין לעיניים. הדברים שלו מאוד הגיוניים. ואחר כך נראה לי שמצאתי את ההסברה, והיא מושתתת על דברים שכותב בספר גט פשוט, שהוא הביא את הדברים של האלשך להלכה, אבל הוא פירש אותם בצורה מסוימת שאתה כבר מרגיש בפרשנות שלו, שזה יכול להיות קצת בעייתי. מה הוא אומר, הגט פשוט? שאין אומרים כך בפוסקים, אלא במי שירדו לעומקה של הלכה. הוא אומר, אתה יודע מתי אומרים הלכתה כבטראי? רק אם הבן אדם ירד לעומקה של הלכה, וכאן הוא נותן הגדרות, שאנחנו רק שומעים את הגדרות האלה, אנחנו נופלים על הרצפה. מה ההגדרה שלו? מי שירד לעומקה של הלכה בכל התלמוד, כגון הריף, הרמב״ם והראש, וזולתם,
שעשו חיבור מאסף לכל דיני התלמוד, ונתפרסמה חוכמתם בכל העולם, שהיו בקיאים בכל התלמוד. אחד כזה שעשה חיבור על כל התלמוד ונתפרסמה חוכמתו בהכל, זה האדם שיכול להיות אחרון שחולק על הראשון. הוא כבר, כמו שאומרים, זה משהו, דרישות קשות מאוד. אני זוכר שהיה יהודי עובד גדול, שהאבא של הרב זושה אלפרוביץ' מקריית גת, והוא היה מה שנקרא חסיד איש של צורה, והוא כתב דברים, הוא היה מאוד מקושר עם המשפיע המפורסם הרב שלמה חיים קסלמן, הוא עצמו צאצא של חסידים עובדים אלפרוביץ', משפחה מפורסמת, והוא כתב סדר איך בן אדם יכול להיות ראוי להיות משפיע. זה מאוד מעניין. הוא כתב זה כמו עמוד, משהו הוא למד מרבותיו, משהו הסיק, ודרגות ודרגות, אתה צריך לקיים את מה שאתה אומר ולא לדרוש מאחרים מה שאתה לא עושה, ואתה צריך להיות שלם במחשבה, דיבור ומעשה, לא משנה איך שלא יהיה. אני לא יודע איך זה קרה, אבל הרשימה הזאת הגיעה אל הרבי. כל עוד שהוא שלח לרבי, או שהרבי ביקש ממנו לשלוח, אבל הוא עשה לא מה שהוא המציא, מה שהוא אסף מפי השמועה. אז הרבי כתב שני דברים, וזה מעניין, טובת העין של צד אחד הוא כתב על זה, אני זוכר מילה אחת מכל התשובה, בהגזמה. כל מה שאתה דורש פה ממשפיע, זה הגזמה. אבל הוא ממשיך שהוא רוצה שהוא יפרסם את זה באחד ממכתבי העת. אז באותם הימים זה יתפרסם בגיליון כפר חב"ד, זה היה לפני הרבה שנים. בגלל שמצד אחד הרבי אמר זה הגזמה, ומצד שני אני רוצה שתפרסם. אז למדתי מזה קודם כל כלל. גם יש דברים שהם מאוד מאוד גבוהים, לפעמים צריך לזרוק לציבור גם דברים מאוד גבוהים, שהם ידעו לאן יש לשאוף, ושהם ידעו מה היה הרף של הדורות הקודמים. אבל מצד שני, בהגזמה. אני רוצה להגיד שאחרי שאנחנו קוראים את מה שכותב הגט פשוט, כשקראתי את הדברים שלו, נזכרתי בתשובה של הרבי למאמר של הרב אלפרוביץ'. מה עכשיו? כלומר, שזה נכון, אתה צודק, אבל זה בהגזמה. נראה לי שזה מה שהתכוון השח, שהוא כתב שמקצת דבריו צריך עיון. כי זה יותר מדי. אז במה אנחנו יכולים להתעלות? כאשר חכם רואה את כל מה שנאמר, כל מה שנכתב על דבר מסוים, והוא מדייק כדי כיתר, הוא לא צריך לדעת את כל התלמוד, אבל בנושא מסוים הוא הקיף את כל העניין כמו שצריך, כבר יש לו איזושהי סמכות להכריע בין המחלוקות, בין הזה, גם בתוך שיטות הראשונים, וכנראה זו הדרך שבה צעדו הפוסקים, פוסקי ישראל במשך הדורות. כעת אני רוצה לדבר על משהו נורא נורא פרקטי, רק שאני לא זוכר, אתם בוודאי תזכרו, אני לא זוכר אם אני אמרתי את זה כאן או לא אמרתי את זה כאן. אם אמרתי את זה כאן, אז אני יכול מיד להמשיך לנושא הבא ואתם תאירו את העניין. הנושא של תחנון זה אחד הנושאים שאני הייתי קורא לו מת מצווה. מת מצווה. למה? למה מת מצווה? מכיוון שברגע, אם למשל, המסופר על רבי עקיבא, שבתחילת דרכו בלימוד, הוא מצא מת מצווה בדרך, הוא סחב אותו כל הדרך, עד שהוא הגיע לבית המדרש לשאול את החכמים מה הוא עושה איתו, אז החכמים לא ויתרו לו, הם אמרו לו, מי שם לקחת אותו? כל פסיעה ופסיעה שפסעת עברת עבירה. כי מת מצווה קנה מקומו. לא היית צריך לטלטל אותו, היית צריך לקבור אותו שם. היסוד, שאנחנו מדברים על התחנון, מצוות התחנון, היא כל כך נעלית,
אנחנו יודעים ש18 אנחנו עומדים, איזה עולם זה עולם ה18? איזה עולם? עולם האצילות. והתחנון איזה עולם? עולם הכתר. הכתר נמצא עוד לפני האצילות. זאת אומרת שבעניין, ואחר כך זה מתחיל לרדת, אז באיזשהו מקום ה18 פחות מאשר התחנון. מי ילך ויוותר על 18? הוא יודע שזה עיקר התפילה. אבל כשיש תחנון, יש חתן. ברית, סנדק. זה הכנסת ספר תורה. איפה? לא יודע, ראיתי במקווה איזו הודעה. אתה הולך להשתדל שם? לא יודע, היה שם. אתה מולך אחרת למקווה, אתה רואה שזה היה, היה שם ראשי תיבות ספר תורה, בהקשר של ספר תורה למכירה, הוא כבר עשה הכנסת ספר תורה. למה אני אומר? היד קלה על ההדק לשחרר את התחנון. היד קלה על ההדק. אבל האמת היא שאתה רואה את ההתייחסות של גדולי הדורות, ההתייחסות של הרבי, זה פשוט מדהים עד כמה היה חשוב לו לומר תחנון. זה היה קר בעיניו. איזה חסיד אבל שהיית מתחפש למישהו. רבי אלעזר מפריץ' וזה, אתה יודע, איך אומרים? הוא היה על נערות, לא אומר, כן אומר, אבל אנחנו לא שם. אתה יודע מה? בוא נעשה עסקה. רבי אלעזר מפריץ', כשהוא היה נכנס למקווה, הוא היה נכנס למקווה עם כיפה. עם כיפה. לתוך המים עם כיפה, אבל יש כאלה צדיקים שעד הרגע שהם טובלים ואז הם שמים את הכיפה בצד, אבל הוא היה נכנס עם המים, לתוך המים עם הכיפה. עכשיו איך הוא יוצא החוצה? הוא לא רוצה להיות רגע אחד בלי כיפה, אז הוא יוצא רק הכיפה צפה על המים, אז זה צריך להיות שהראש בדיוק ייכנס תחת המים. ויהי היום והכיפה יצאה לטייל על מי הבריכה של המקווה, ורבי הלל לא מצליח להוציא את הראש, והוא כמעט נחנק, עד שברוח הקודש מישהו נכנס בצ'יפ, סידר, ואז הוא הציל לו את החיים. אני מוכן להעמיד את התחנון ביחד עם הכיפה של המקווה של רבי אלעזר מפריץ'. מי שמוכן לקבל על עצמו את החברה הזאת, שיגיד שיר הבעלות במקום על נערות בורן. לא, אני רוצה להסביר פשוט, למה אני צוחק? שמדובר פה על סדר גודל של בן אדם, אדם אחר, טיפוס אחר, אנחנו לא שם. בקיצור, הנושא של התחנון, יש בו מנהגים שונים. למשל, יש כאלה שלא אומרים תחנון בכל יום שישי. מדוע? חופש. לפני שבת. הכנה לשבת. הערת השבת כבר מהירה. בכתבי האריז"ל כתוב שהערת השבת מהירה בחצות היום, יש קצת לפני, אבל יום שישי גם באשמורת הבוקר הם לא אומרים תחנון. יש מילה כזה. יש כאלה שנוהגים, זה דרך אגב, זה אותם חבר'ה. אצל הדיון אף פעם לא אומרים במנחה. לא, זה משהו אחר, עוד רגע. יש משהו אחר. יש כאלה שביום ראשון לא אומרים אף פעם תחנון. למה? זה אחרי שבת. אני זוכר שכשהיינו ילדים, היינו ילדים עשינו הצגה פעם. אז אחד החברים שיחק את הילד ששבוע ימים לא הגיע לכיתה. היום זה רגיל, אבל אז במיוחד, שבוע ימים לא הגיע לכיתה. אז ביום הראשון היה לי חבר. ביום השני נחתי מהחבר. אז זה ככה, יום שישי לפני שבת, ראשון. אבל יש לזה מקור גם אצל צדיקים. יש לזה מקור, לא יכול להגיד שאלה. יש כאלה, לא מן החב"ד, אבל יש כאלה. ויש כאלה... עוד רגע. ויש כאלה שכל פעם שיש שיעור אצל צדיק, הם לא אומרים תחנון. עכשיו אני לא יודע, בלוח שלכם לא הכנסתם את היורצייטים של הצדיקים. אבל אם תעשה, אם תכניסו, אז אני רוצה להגיד לכם, השתבח שמו של היצר הרע, בתוך ה-360 יום של השנה, אין יום שלא נפטר איזה צדיק. צדיק שאנחנו מכירים. לא, היה פה בית הכנסת, לא אמרו כל השנה תחנון בגללו. לא הבנתי. היה להם בית הכנסת, שבאמרו כל השנה לתחנון. זה, בתיקול, היה להם יורצייט. לא, אמרתי רק שאני יודע שהוא יודע, הוא מכיר אותו. כן, זה. כן, אז היה תנקמה.
זה ארצות של שמואל א', זה ארצות של שמואל ב', בסדר. בקיצור, הנושא, אני מספר את זה מפני שבאמת התחנון יד על ההדק, ואני יותר מרומץ שזה לא צריך להיות ככה. התחנון הוא גדול, הוא קדוש, הוא קדוש יותר מאשר השמונה, אז צריך לכבד אותו. אבל העניין הוא זה שמגיע אליי פעם אחת יהודי, נרעש ונפחד, מפחד מדרגי התחנון. הוא התפלל בבית כנסת האי של האלה של יום שישי ויום ראשון. אז זה לא הסתדר לו להפסיד יומיים בשבוע, כי הוא קבוע שם שחרי. אז הוא היה אומר תחנון. ניגש אליו אחד מהצדיקים הישרים, רבי אהרון מבלץ, שהיה רוצה להגיד מישהו שהוא הפך צדיק, אז היה אומר צדיק ישר. זה היה הסגנון. אז ניגש אליו אחד מהצדיקים הישרים, ואמר לו, אתה עובר הלא תתגודדו, פה בבית הכנסת לא אומרים תחנון, אתה עובר הלא תתגודדו. האמת היא, אם היה שואל אותי קודם, הייתי אומר לו, תעשה תחנון בלי בליטות. מה זה בלי בליטות? לא חובה להקות על החזה ולא חובה ליפול על האפיים. אבל הוא, איך אומרים, עשה כמו... אני רוצה להגיד לכם, מהו הכלל בכל התורה? שלא תתגודדו, זה מיוסד על הדברים שכתב המגן אברהם עם הפרשנות של החתם סופר. מתי אומרים לא תתגודדו, לא תעשו אגודות אגודות? מתי אומרים את זה? על מה זה נאמר? זה נאמר אך ורק במצב שלמשל יש בית שמאי ובית הלל חולקים על איזשהו דבר. אז הסדר היה זה שבית שמאי אומר א', בית הלל אומר ב', אבל בית שמאי לא אומר שמה שאומר בית הלל אין לו על מה שיסמוך. ובית הלל לא אומר שמה שבית שמאי אומר אין לו על מה לסמוך. אני הבנתי ככה, הוא הבין ככה. אם יש דבר שאתה, גדולי התורה שלך, המנהיגים שלך, הפוסקים שלך, אומרים שאין על מה לסמוך, לדעה השנייה, אין על מה לסמוך, כאן יש לו להתגודד. אבל כל זמן של הדבר הזה יש מקום בהלכה, יש לו איזשהו בסיס, אז זה לא תתגודדו, וזה מבוסס על מגן אברהם בסימן תף צד ג' בסעיף קטן ו', החתם סופר בשאלות ותשובות שלו חלק ו' סימן פי ו'. הם הוכיחו את זה מדברים שכותב הראש, בקיצור פסקי הראש בסוף פרק כמה דיבמות. זאת אומרת, אין פה בעצם כל העניין הזה. כששאלו פעם את הרבי על העניין, מישהו שלא אמר תחנון בי"ט כסלו, אז הוא היה גם חזן. חבנדיקים אוהבים לעשות את זה, הוא חזן, כולם אחריי. אני הנהג האוטובוס עכשיו, נכון? אז כולם נוסעים איתי. אז אין תחנון. באו אליו בתענון, אחר כך הוא שאל את הרבי. אז הרבי נתן לו, הראה לו פנים, כן. זה דבר ששייך לכל עם ישראל, ונגררים אחריך, כן, בסדר. אז צריכים לדעת שלא כל פעם שזורקים לך את המשפט הזה שלא תתגודדו, יש לו באמת על מה לסמוך, זה לא נכון. נקודה נוספת, שהיא גם כן שייכת לבית הכנסת. ולבית כנסת, איך אומרים, שאתה מגיע לבית כנסת אחר. כן, בבקשה. סליחה, זה הנושא הזה של חזן. חזן. אם בוא נגיד, החזן אומר, לא עובד את המנהול, ומה שנקרא אצלנו בגלל הרגש, אז כל הציבור אחריו, או שאני פה... קודם כל, אנחנו צריכים לדעת שיש לנו הנחיות מהרבי בספר היום-יום, מתי ברור לא אומרים תחנון. למשל, י"ב, י"ג, תמוז, כתוב במפורש. כתוב. י"ט כסלו, כתוב במפורש. יוד... רגע, גם כף, לא? יוד כף, כן. יוד כסלו, גם כן לא. זה אומנם לא כתוב ביום יום, אבל זה כתוב במקום אחר. מה? שאומרים יוד יום טוב, אומרים... כן. ספר מנהגים. ספר מנהגים זה כן כתוב. י"א ניסן זה בתוך חודש ניסן, אין שאלה. תת כסלו זה יורצייט, זה לא, זה יורצייט. תת כסלו אף פעם אצל חסידים לא היו אומרים תחנון.
אומרים תחנון? גימל תמוז. או, גימל תמוז זה מעניין שזה יום שלא מופיע ביום יום. הרבי אומר לפי הרגש. או, הרגש חי אלול זה המענה המפורסם של הרבי הרגש. רגש, רגש. פעם הייתה להקה כזאת, רגש. היה פעם סופר חבל, לא פעם. בן דורנו. תקשיב, אני עונה לך עכשיו. חברים, אני עונה, נו. קודם כל, זכיתי להתפלל עם הרבי במניין, גם בג' תמוז וגם בחי אלול. בשניהם הוא אמר תחנון. זה קודם כל, רק בשביל הרקע. אני לא יודע, היה לו רגש, לא היה לו רגש, אני לא יודע. אבל דווקא הנקודה הזו, המענה הזה של הרבי, היה סופר בדור האחרון, קראו אותו רב יהושע מוהן שיין. הסופר הזה היה הדין נפש, ממש, וההנהגה שלו הייתה הנהגה של חוסד פנימי, לא סתם. אבל העת שלו, העת סופרים שלו, הלבלר, כזה, היה משונן מאוד. אז בספר שלו, אוצר מנהגי חב"ד, הוא מביא את ה... מענה הזה של הרבי שחי באלול, להגיד או לא להגיד זה לפי הרגש. ואז הוא כותב עם העץ, עם העת המשונן שלו, הוספה מדילי על המענה. והרבה צריך עיון ביחס להרגש שנולד אחרי קריאת מענה זה ולא לפניו. יש כאלה שרק אחרי שהם קראו את המענה, אז הם פרגנו לעצמם הרגש. צריך שזה יהיה פנימי, צריך להיות אמיתי. הרבי גם אומר שאם אתה שואל, אז מישהו שאל אותו. זה לך כמו שאומרים לי, כן. אז הרב תכלס, אז נגררים על האחת או לא? הוא לא אמר בגלל... לא יודע, האזן. מספרים, אם אתם כבר התחלתם עם בדיחות, אני אמשיך. מספרים שכשהגיע רבי מאיר שפירא, מייסד דף היומי, בעיר האחרונה שהוא שימש ברבנות, זו הייתה עיר ואם בישראל, זאת העיר חשובה, העיר לובלין. אז כשהוא הגיע לשמש שם ברבנות, היו אנשים צרי עין שלא יכלו להכיל את זה, הוא היה צעיר ומוצלח. לא יכלו להכיל את זה שרב צעיר יושב על הכיסאות שישבו עליהם המהרש"ל והזה, גדולי עולם. אז מישהו ככה מהעוקצים ניגש אליו, אמר לו, כבוד הרב, אתה הרב של לובלין. עוד מעט משיח מגיע. כל הרבנים הגדולים של לובלין יגיעו. מה יהיה המקום שלך? איפה אתה תמצא את עצמך? ליד המהרש"ל, ליד זה. לא יצטרכו אותך שם, הוא רצה לעקוץ אותו. אז הרב ענה לו ככה מיידי, לא, הם יקומו ביחד עם הקהילות שלהם, הם יהיו רבנים לקהילות שלהם, גם הקהילות שלהם נפטרו. הוא יהיה רב לקהילה שלו, ואני לקהילה שלי, הכל בסדר. אז הוא אומר לו, אבל מה יקרה אם יקום איזה רב אחד, ויש כאלה שלא זוכים לקום בתחיית המתים, אז אולי הקהילה שלו לא תזכה לקום בתחיית המתים, והוא יקום, ואתה בוא, איך תסתדר איתו עכשיו, יצא לך פה, וזה, בית הכנסת, שתי סטנדרים נשים, מה נעשה? אז הוא אמר לו, רב שלא יודע להקים את הקהילה שלו, הוא לא רב. ולענייננו, אני רוצה להגיד, חזן שלא הצליח למשוך את כולם אחריו, הוא לא חזן. וזה מה שהתכוון הרב אריה להגיד, תלוי איזה חזן. זה, אני לא... עכשיו אני מסביר לכם פשט. אבל הרב תכלס, מה עושה? אני חושב שבאותם הימים... אני יודע שלגבי טעות, אם החזן טעה, אני יודע שכולם מגרים אחר כך, זכור. יש, למעשה אפשר להגיד תחנות, גם החזן טעה. אבל באותם הימים שזה, אני חושב שאחרי שמישהו הפגין הפגנת רגש, לצאת נגד, זה כבר מתנגד. לצאת נגד, נו. מצווה, כן.
אף על פי שיהיו תשוות יש גם מענה מהרבי, דווקא על יהיו תשוות יש מענה, מכאן בא המענה המפורסם שהיהיו תשוות הוא יום כזה גדול, שדווקא עדיף להגיד בו תחנון, דווקא על יהיו תשוות היה המענה הזה. אבל יש כאלה שעושים את זה על יהיו א' שוות. אבל טוב, זה כבר הלכות שפיצים, אתה יודע איך אתה נכנס, אתה לא יודע איך אתה יוצא. וזה לא הנושא עכשיו. לענייננו, אני רוצה להתייחס לנקודה נוספת שאתה מגיע לבית כנסת והציבור הוא שונה. אנחנו לובשים טלית רק בתפילת שחרית במשך כל השנה. יש לנו עוד הזדמנות אחת שאנחנו הופכים להיות תימנים בנושא הזה, שזה בליל יום כיפור, שאנחנו עם טלית בתפילת ערבית, כמו התימנים, תימנים בשבת, בליל שבת הם טלית. אז אנחנו בליל יום כיפור, כולל תפילת ערבית עם טלית. יש לנו עוד הזדמנויות כמו סנדק שלובש טלית, אבי הבן לובש טלית. זה פחות או יותר מה שיש לנו בחב"ד. יש משהו שהשמטתי אולי? איפה יש לנו עוד טלית שלובש טלית? עלייה לתורה אנחנו לא לובשים טלית. בעל קורא, למשל בתעניות במנחה, הוא לא משתמע. תשעה באב זה יוצא דופן שאנחנו אחרי צהריים לובשים את הטלית. אבל בגדול, יש לנו טלית רק בתפילת שחרית. החזן אצלנו לא משתמע. בבתי כנסיות אחרים זה קבוע שהחזן לא משתמע. יש כאלה רק במנחה, יש כאלה גם בערבית. מי טוב להשליח ציבור שמשפעם היום צריך? אז זהו, אז מה עושים? אז הרבי אומר, תשים, אל תשים על הראש. על הסוכה? על זה, זה קצת תלית של כבוד ציבור. עולה לתורה, הם דורשים שילבש תלית. השאלה הנשאלת, כאשר אתה מגיע לבית כנסת כזה ומעלים אותך לתורה, ואתה לא יודע אם אתה צריך לברך על התלית הזאת או לא, כי אתה ברכת. אז קודם כל, יש לנו בשולחן ערוך של אדמור הזקן שהוא מדבר על בן אדם שהסיר את הטלית. אז כמה זמן הטלית עדיין נחשבת מחוברת אליו? 3-4 שעות, ככה מופיע. 3-4 שעות. מה קורה אם עברו ה-3-4 שעות ואחרי צהריים, כמו שמקובל בהרבה מקומות היום, עושים ברית והוא אבי הבן שהוא הסנדל? אז אנחנו רואים את המנהג של הרבי הרייץ, שסיפר אותו הרבי, אחת השיחות, שהוא לא היה מברך על הטלית גם כשעברו 3-4 שעות. הוא אמנם אמר שהוא כיוון בבוקר, בברכה של הטלית של בוקר, הוא כיוון גם על אחרי צהריים. אבל מה הכוונה הזאת עוזרת כשעברו 3-4 שעות? הרי היה כאן הפסקה במחשבה, בדיבור, במעשה. האדמור הזקן בשולחן ערוך בסימן י"ד בסעיף ח' כותב שכשבן אדם לוקח טלית בשאלה מחבר שלו, מכיוון שזה מסופק האם החבר שלו נתן לו אותה כדי ללבוש, כדי שיהיה לו כבוד, או כדי שהוא יברך עליה, אז הוא לא חייב לברך. אבל הוא כותב, אם ירצה יברך. ההנהגה של הרבי הרייץ בנוגע לעניין הסנדקאות, מזה אנחנו לומדים שהוא בחר לא לברך. הפרי מגדים וקצות השולחן, שניהם כותבים שאם אתה לוקח טלית של בית הכנסת, עכשיו נזכרתי שיש עוד פעם שאנחנו לובשים טלית, זה בסליחות. בסליחות, החזן אצלנו לובש טלית, גם בסליחות של לילה, אחרי חצות הלילה, ודרך אגב, גם בחור לפני חתונה שאצלנו לא לובשים טליתות, אם הוא עושה סליחות, צריך לשים טלית, מכיוון שכתוב מלמד שנתעטף הקדוש ברוך הוא בטלית ולימד את משה סדר סליחות. אז מזה לומדים שהטלית והסליחות הולך ביחד, וזה בכלל לא קשור לעניין של לפני חתונה או אחרי חתונה. זה משהו בעצם. אז שילבש טלית. שנייה, רק מסיים את הקטע. אז לענייננו, כשאתה מגיע לבית כנסת, ומגישים לך טלית של, אתה יודע, מתחת לבמה יש טליתות, טלית של בית כנסת, תשים כי אתה עולה לתורה, האם אתה מברך עליה או לא? אז התשובה היא, אתה יכול לברך עליה. ולפי הפרי מגדים ולפי קצות השולחן,
אין ספק שאתה יכול לברך עליה, כי אם היא תלית של הציבור, אז בוודאי שהם מסכימים שתברך, בשביל זה היא מיועדת. אבל מצד שני, זה לא חובה. ומצד שלישי, יש את ההכרעה של מעשה רב של הרבי הרייץ, שהוא לא בירך על תלית פעם נוספת, כשלובש אותה בשביל כבוד הציבור. נכון שהציבור מוכן שאני אברך, אבל אני כבר ברכתי היום. אם לא ברכתי. אם לא ברכת, תברך. אבל... נכון, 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 גם כהן, ולכאורה גם ילדים שעולים, שיהיה להם תליתות, כן, זה נכון. אז זה הנקודה. אתה לא, אתה יכול לברך, אתה לא חייב לברך. לא לשכוח שמי שמחליט שהוא רוצה לברך, וגם מי שמחליט שהוא לא רוצה לברך, הוא צריך לבדוק את הציצית של הציבור לפני שהוא עולה. אלא אם כן כבר בדקו אותה, זאת אומרת, מישהו לבש אותה היום ובדק. אבל אם לא, הוא יצטרך ללבוש אותה. ואני רוצה להגיד לכם שאני ראיתי אצל חסידים. בלי לעשות את הראש, אתה אומר לבד? כן, בלי לעשות את הראש. בשחרית לא אכפת לי שישים על הראש גם כן, אבל במנחה, בעלי התורה של מנחה לא. ומעניין, אני ראיתי אצל חסידים, שלא רק הסנדה ואבי הבן לובשים תליתות בברית, ראיתי שאפילו שזה שקורא את המכתב של הרבי לובש תלית, עד כדי כך, כבוד הציבור. ככה ראיתי זקני חסידים בכפר חב"ד שנהגו, אני לא יודע מאיפה זה נלקח, אבל היו כאלה שכבוד הציבור היה שם, כמובן, בלי ברכה. שאלות. נוגע למי שעובד את התלית, ודווקא בדעתו לשוב ולחזור שוב להתעטר בה, יש את השלוש, אבל ארבע שעות. אבל זכרו לי שקראתי או ששמעתי שמי שהיה בדעתו בכלל לקפל את התלית, הוריד מעליו, מיד צריך לחזור, אולי פה... אני רוצה להתייחס להערה המאוד חשובה שמעיר פה הרב תומר. פה, בנקודה הזאת שהוא מעיר, אני אחזור על העניין, אני אחזור. בנקודה הזאת שהוא מעיר, יש לנו הבדל בין האדמו"ר הזקן בשולחן ערוך לבין האדמו"ר הזקן בסידור. כשבן אדם, בוא ניקח את הדוגמה הכי קלאסית שזה יכול לקרות, אדם נמצא בראש חודש. בראש חודש אנחנו מתפללים שחרית ומתפללים אחר כך מוסף, ואחרי השחרית אנחנו כבר מורידים את כל התפילין, מניחים רבנו תם, את המוסף אנחנו עושים רק עם תלית. אבל מתוך ההרגל, הרבה פעמים אנשים ככה, כראיתי, הרבה פעמים אנשים מורידים את התלית, הם מקפלים ופתאום הם נזכרים שמוסף, שכחו. עכשיו השאלה היא, אחרי שהוא הוריד את התלית בידיים, מתכוון להוריד אותה, האם הוא הפסיק, כאילו, את ה... צריך לברך עליה עוד הפעם? אז בשולחן ערוך כתוב במפורש שכן. כן, למה? הורדת אותה בכוונה שלא תחזור עוד הפעם ותלבש אותה. אבל אדמו"ר הזקן, בסידור, כותב שאם היה עליך טלית קטנה, זאת אומרת ציצית קטנה, בגד ציצית, אז עצם זה שהוא היה עליך, זה גורם, זה נחשב, שאתה לא הסחת דעתך. גם אם זה נפל, על שם זה מדובר על נפל. גם אם אתה כיוונת, גם אם אתה כיוונת, אתה סיימת את התפילה, הורדת, קיפלת, פתאום נזכרת, לא התפלל את המוסף, אתה לובש עכשיו את התלית עוד הפעם, אז מי שלא היה לו ציצית, תצטרך לברך. אבל מי שהיה לו ציצית, הציצית עליך מושכת את הכוונה. זה חידוש של אדמו"ר הזקן בסידור. וזה נפקא מינה, מה שאומר רב דובר, שאנשים, בפרט אלה שקנו ציצית חדשה עם משי, עם החלק של המשי על הגב, והמשי, על הסירטוק משי, זה סגולה להחלקה. הוא מחליק מאוד מאוד מהר. ואז הוא מחליק לך על הרצפה, למשל בנענועים. אתה זוכר? היית את הרבי איכשהו, זה ונפלה לו הטלית על הרצפה, הוא לא זז, המשיך הלאה את הנענועים. והרב גרונר העיף לו את... מה הבעיה? מי מחליט לו? אז כתוב שאם זה עדיין נשאר עליך חלק מהטלית, זה נקרא שהיא עדיין עליך. אבל אם היא נפלה לחלוטין, אתה צריך לברך עוד הפעם. אני אומר לפי הדעה של שולחן ערוך, כי זה לא היה לרצונך. זאת אומרת, אחרי... לא היה בדעתו לקפל... לא, אז זהו, השולחן ערוך מחדש שני דברים. הוא אומר שאם בדעתך היה ללבוש את התלית עוד הפעם, אז אפילו שהורדת אותה ביודעין,
אז זה בסדר, יש לך 3-4 שעות. כמו למשל ביום כיפור, שאחרי מוסף אנחנו עושים הפסקה. ואנחנו לובשים אותה עוד הפעם, ואנחנו לא מבוקרים. אבל אם היא נפלה שלא לדעתך, זאת אומרת, אתה לא רוצה שהיא תיפול, והיא נפלה בלי שתרצה, בטלה דעתך. זה פוסק השולחן ארוך. אז אני עכשיו מסביר אז מסביר את מור זקן בסידור, במה דברים אמורים שלא היה לך תלית קטן. אבל אם היה לך תלית קטן, זה כאילו שהיא לא נפלה. זה החידוש שלו שם בסידור. טוב, כעת אני עובר לעניין אחר, סוגיה אחרת. כתוב שכשבן אדם נופל, אז התפילה שלו נשמעת, ולומדים את זה מיהושע, ויפול על פניו. ברגע שאדם נופל, הוא עושה כמה סוגי השתדלויות פיזיות. הוא גם עומד, הוא גם יושב, והוא גם נופל. וזה מה שאנחנו עושים בתחנון. יש לנו שם ישיבה, שלב ראשון, אחר כך נפילה, ואחר כך, ואנחנו לא נדע מה נעשה, אנחנו עומדים. אנחנו כאילו רוצים להגיד, הקדוש ברוך הוא, עשינו את כל הווריאציות האפשריות. גם ישבנו, גם עמדנו, גם נפלנו. אנחנו מבקשים שיתקבל את תפילתנו. אני מתפללים, נגיד פה בסמוך לבית כנסת, ואני ראיתי שאנשים פה בחוץ הם מתפללים, בגלל שיש ספר תורה, אז כביכול זה אותו. כן, החצר גם נחשבת, מבנה, אם זה יש מבנה, ויש במקום אחד בית כנסת, אתה מתפלל עכשיו באולם אחר, אז אפילו שבאולם הזה אין ספר תורה, אז זה נושא. אתה ספר תורה באולם הסמוך, כאילו, אז זה עדיין נחשב? זה עדיין, הכל באותו מבנה, וגם פה סמוך ונראה, זה גם כן. גם בחוץ זה ספר תורה נכון? כן. עוד שאלה? הוא ענה, הוא הוסיף את העניין. עד איזו החצר? אני חושב שאם אתה שומע את החזן, אז זה בסדר, אתה עדיין נחשב בתוך העניין. לא, החזן איתך בחוץ, אז יש לך בכלל גם עדן. הכל בסדר. לא, מה הגדר של הריחוק מבית הכנסת? שרואים זה את זה? מה זאת אומרת? הגדר של הריחוק מהקיר החיצוני של הבית כנסת, פה הספר תורה, יש מניין רואה. אני יכול להיות עכשיו בגינה שהשמועים שם. ושם שם. איך הוא יעבור? כל עוד שהוא רואה. לא, אני חושב שצריך לראות את בית הכנסת. כן? צריך לראות. כן. זה לא הקטע של החצר, אלא המניעה של הראייה שלה. אנחנו רואים לצירוף מניין. מורזקן אומר שזה תלוי בראייה אם אתה עומד בחוץ. ויש פה מניין. אתה מצטרף אם אתה עומד בחוץ. לא, זה לא השאלה. אני יודע, אבל משם אני לא אומר. עניין הזה, כן. כן, מה רציתם להעיר לפני שאני ממשיך? טוב, מוריי ורבותיי, מכיוון שאתם ברוך השם גבירים ואתם נותנים הלוואות לאנשים, אז חשוב לי מאוד, מה אתה אומר? גם לבנקים, גם לאנשים פרטיים, כן? אז חשוב שאתם תדעו כמה כללים יסודיים כשאתם נותנים הלוואות. זה דבר מאוד חשוב. קודם כל, דבר כלל ראשון, כשבן אדם נותן הלוואה, כתוב בשולחן ערוך לפני עיוור לא תיתן מכשול, חייבים לכתוב את ההלוואה בשטר. והסיבה היא לא בגלל שאני חושש שהבן אדם גנב רמאי, אלא מפני שחוששים שהוא ישכח. אבל אנחנו לא דורשים שיהיה כל דיני שטרות בדף הזה. אם אנחנו נצטרך את כל דיני שטרות, תדעו לכם שאין לנו אפילו חוזה אחד היום שעומד בקריטריונים של דיני שטרות שמופיעים בשולחן ערוך. לא שכירות דירה ולא קניית דירה ולא חוזה שותפות, שום כלום. בשום דבר, לפי הכללים של השולחן ערוך, יש לנו רק חוזה אחד שעומד בכללי השטרות, שטר הכתובה וגם הגט. אבל הגט זה לא עובר, הוא לא עובר לסוחר. הוא בבית הדין כבר מעלימים אותו, מלאימים אותו. אבל הכתובה נמצאת בכל בית. כדי שלא יוציאו עליו לאז. אחר כך מי שימצא פה איזה יהוד, איזה זה, ואין את האישה לא מגורשת ובניה ממזרים.
אין הוכחות, מטשטשים הוכחות, אין הוכחות. אז אני חוזר חזרה לדיני השטרות. אין לנו שטרות היום, ואף על פי כן כל השטרות שלנו יש להם דין של שטר. למה? לא מצד דין שטר, אלא מצד מנהג המנהג העולם. העולם קיבל על עצמו שברגע שיש שטר עם כותמת כזאת, עם מילים כאלה, זה שטר. אז אתה לא צריך לכתוב שטר עם דיני השטרות, אתה גם לא צריך להחתים עליו עדים, מספיק שהלווה יחתום עליו, אני לוויתי מפלוני בתאריך זה וזה, סכום זה וזה, וזה כבר יועיל לשכחה שהוא לא ישכח. עכשיו אנחנו מגיעים לשאלה השאלתית. מה קורה, אני אספר לכם סיפור, מה קורה ראובן ושמעון? ראובן הלווה כסף לשמעון, ועשו שטר אמיתי עם עדים. ואחרי שנה, בא ראובן לשמעון ואומר לו, הגיע כבר הזמן שתחזיר לי את ההלוואה. אומר לו, שמעון, החזרתי. החזרתי כבר את ההלוואה. לא צריך להחזיר לך כלום. אומר לו, ראובן, אם החזרת לי את ההלוואה, שטרך בידי, מיי ביי. מה עושה השטר שלך הלווה ביד שלי המלווה אם אתה החזרת את ההלוואה? סימן הדבר שלא החזרת אותה. והתורה מקבלת את זה. שטורו ביודי מי בוי זה טענה שמתקבלת. עכשיו אני מגיע לדבר שהוא מאוד מעשי. מה יהיה ראובן ושמעון? ראובן הלווה כסף לשמעון. והם לא כתבו שטר אבל הם עשו כתב יד. אני, שמעון, מודה, שלוויתי מראובן בתאריך זה 5,000 שקל והתחייבתי להחזיר אותם בתוך שנה ממועד ההלוואה ובאתי ביום זה על החתום, שמעון, עם החתימה. ואחרי שנה וחצי מגיע ראובן לשמעון ואומר לו, נו, הגיע כבר הזמן לשלם את הכסף, ושמעון אומר, החזרתי. אומר לו ראובן, שטרך בידי, זה לא שטרחי, כתב ידך בידי, מהי ביי, מה הוא עושה? אז הוא אומר לו, זה לא שטר בכלל. מה זה, סתם חתמתי, אני החזרתי, ולא טרחתי לקחת את זה, כי זה לא משהו. האם הטענה הזאת מתקבלת או לא? אבל אם הזמן הפירעון היה קודם, זאת אומרת שהוא יצא... כן, לפני שנה, הזמן הפירעון היה צריך להיות בשנה. הוא בא אליו אחרי שנה וחצי. שנה וחצי. אז עבר זמן, אבל הוא בא קודם, אם הייתה... אני לא רציתי ללחוץ אותך. שנה וחצי זה לא 7 שנים. עוד חצי שנה נתתי לך. אם הוא היה בא קודם... אם הוא היה בא לפני זמן הפירעון, זה עוד שאלה. האם אדם נאמן על כתב יד לבוא ולהגיד פרעתי בתוך הזמן? על שטר הוא לא יכול להגיד את זה, כי זה בתוך זמן הפירעון. אבל על כתב יד הוא יכול להגיד את זה? זה גם שאלה. זה גם שאלה קשה. אז תדעו לכם שישנו חידוש של רבי יונתן הייבשיץ בחושן משפט סימן סמכתת, ספר התומים. והוא מחדש חידוש כזה, הוא אומר, תראו, הדין של הכתב יד הזה, אם ילכו להרכאות, שבשבילנו כל הבתי משפט היום זה הרכאות, אם ילכו להרכאות עם הדף הקטנצ'י כזה, עם החתיכת נייר טואלט הזאת שכתבנו את הכתב יד, זה יתפוס או לא יתפוס? זה יתפוס. יתפוס. אז הוא אומר, אם זה יתפוס שם, הרי זה עצמו ראייה שזה שהלווה לא טרח לקחת את הכתב יד הזה אחרי שהוא נפרד, זה עצמו ראייה שהוא לא באמת הוא לא באמת פרה. כי אם פרעת, איך השארת בידי ראייה שאני יכול לתת לבית משפט? נכון, שללכת לבית משפט זה לא תקין, אבל מי הולך ונותן בידיים ראיות כאלה שיכול לבוא בן אדם לא ישר ולעשות איתם כל מיני עסקים לא הגונים? אז... אותו תוקף של כמו של שטר. כן, כן. אז לכן צריכים להיזהר, כי האנשים ראיתי שהם מזלזלים בלקיחת
כתב היד שהם נתנו על ההלוואה, לא לוותר, תביא לי את הכתב יד, או לחילופין, תן לי שובר שנפרדתי. היום זה לא כל כך קשה לשמור אותו, אתה היום יכול לצלם אותו ולהכניס אותו ל... מה? אם אתה מצלם זה לא עדיין מראה שלא נתת לי. צילמת, הוא אומר נתת לי, אתה אומר לו את הצילום. הצילום יש לו תאריך. היה הכל שזה. מקום לזייף. ואם עבר התאריך? עליו, עושים היום תמונה, אם זה יכול לשים בן אדם, מדברים את המילים שאתה אומר, אתה רואה את הבן אדם אומר, כאילו אתה שם נפתח ונסגר את המילים שהוא אומר, שומע את הכל שלו. כן, והוא מדבר בשפה אחרת. אני עכשיו אומר, טראמפ אומר שהוא תורה. אתה רואה, טראמפ נפתח בקומה וניקח, אתה יכול לעשות. לא, אבל זה לא יהיה ממש חיירו שזה משנה קצת. אה, אחד. הרב מזהים את זה. אתה רק שאתה יודע שהוא לא יכול לקרוא דבר, אבל אחרת, כאילו אם אתה משהו שיכול לקרוא. היום טכנולוגיה כן, אה? יש כל מיני דברים, אתה רואה ראש הממשלה, אתה רואה השר הזה, השר... אתה רואה ראש הממשלה חצי פנים שלו, חצי פנים של הארץ שלו. אתה רואה איך הוא, השר, הוא אומר ככה. מי שלא עשה שתיים, מה הסיפור? מה הבעיה בזה? אני אומר, אם אתה רוצה... מה? האדמו"ר הזה כותב שזה לפני עיוור לא תיתן מכשול. למה? אתה בן אדם 20 שקל, אז אה! ה-20 שקל הזה, ביני ובינך, אתה מוכן גם שהוא לא יחזיר לך אותו. אם הוא ישכח... אני רוצה שיחזיר לי אותו, מה זה קשור? אז זהו. יש בעצם דרך סיפור מסוים? לא. אם אתה לא מוותר... פעם שאל אותי מישהו, הרב, לחתום... תפסיק אתה עם הגזענות. שאל אותי מישהו, הרב, לחתום ערבות או לא? אמרתי לו, אם אתה מוכן לקחת את הסכום כסף של הערבות, לשים עכשיו בצד, ולקחת בחשבון שיבואו אליך ויוציאו ממך את הכסף, תעשה ערבות. אבל אם הערבות שלך זה רק לעשות חסד עם הבן אדם השני, ואתה לא מתכוון ברצינות שאם באמת יקרה משהו אז יבואו אליך, אז אל תהיה ערב בכלל. זה רק יביא שנאה וכל וכל. אחר כך ראיתי שזה מופיע כבר בקדמונים, ההצעה הזאת. אם אתה מוכן לתת את הערבות ומוכן לשלם גם כן, אז תהיה ערב. לענייננו. אם אתה נותן הלוואה, 5 שקלים, 10 שקלים, 20 שקלים, לא משנה, ואתה אומר ככה, אני רוצה לקבל את זה חזרה, אבל אם לא, לא נורא. אם זה תנועת הנפש, אז לא נורא שתתן גם בלי שטר. אבל אם זה הלוואה כזאת שאין עליה מכילה, זאת אומרת, אתה לא מוכל על זה. מצד שני, הבן אדם לקח 20 שקלים בצער לו, הוא יכול מאוד בקלות לשכוח את זה, ורואים את זה בפועל ממש. יש אנשים ששכחו איך קוראים לשם של החבר שלהם בגלל שהם לקחו מהם פעם הלוואה. ואומרים שאם אתה רוצה להרחיק ממך איזה בן אדם, תן לו הלוואה. יותר הוא לא יראה אותך. וזה מעשים שבכל יום. חפש לא לראות אותך. עשית איתו חסד כל הזמן. כל הזמן עשית איתו חסד. והלווית לו, הוא לא... מודעות לא כזו חזקה. אז לכן השטר... השטר יוצר מחויבות שלא יתגבר עליו היצר הרע ושלא יתגבר עליו שר של שכחה. זה מה שהטעם שהאדמו"ר הזקן כותב בהלכות הלוואה. שלא יתגבר על הבן אדם טעות שהוא בסוף לא יחזיר. יש טעם, זה מחייב אותו. יש עניין של להזכיר לבן אדם שהוא חייב את כסף? או שאתה מוכל, או שאתה מזכיר. ולמה יש עניין? משום שהשך כותב דבר פלא. קחו את זה בחשבון. אם לא אמרת לבן אדם שאתה רוצה שיפרע לך, מותר לו לחשוב שמחלת לו. וואו. אם לא אמרת לבן אדם שאתה, מה עם הכסף של ההלוואה? אז מותר לו לחשוב שמחלת לו. אתה מבין מה זה? אז זה לימוד זכות גדול. הרבה אנשים שהם פשוט חושבים שמחלו להם. כן, מותר לך אין לו. גם למלווה אסור לומר תודה או דבר כזה. מלווה לא יכול להגיד טוב, תודה, כן? זה ריבית דברים שהיא גם כן אסורה מדרבנן. בעיה. למרות שהוא עושה לו טובה. למרות שהוא עושה לו טובה? אבל
למה? משום שהוא צריך לחשוב שהכסף שלו זה לא שלו, זה של הקדוש ברוך הוא. אז זה לא עסק שביני ובינך. אתה צריך להחזיר לי את הכסף. אתה צריך להחזיר לי את הכסף של הקדוש ברוך הוא, אתה צריך להחזיר לי. להזכיר לו זה לא כמו נושה? זו שאלה טובה. האם להזכיר לבן אדם שהוא צריך להחזיר לי, זה לא תהיה לו כנושה? יש אופנים. זה גם כן טעות רווחת בציבור. כשאני יודע ב-100% שאין לו לשלם, אז יש לו תהיה לו כנושה. אבל אני בינתיים רואה אותו נוסע על האאודי שלו, ואשתו על ה-BMW, והם יוצאים לנופש, לא בקורונה, אבל הם, איך אומרים, נוסעים פה ונוסעים שם וזה וזה, ורק לי אין לו כסף להחזיר. ואני צריך לחשוב שאין לו. אני, עד שהוא לא חושף בפניי את חשבון הבנק שלו, ומראה לי את כל מה שנקרא, את כל מה שיש לו ומה שאין לו, מותר לי למשות בו יום יום שעה שעה. אבל כתוב גם שאני, כשהוא היה עשיר, צריך לתת לו יותר מאשר לעני שהוא עני, שהוא רגיל... מכיוון שהוא היה רגיל לרמה גבוהה. כן, אז מה, אז איך אתה צומח? אבל זה... אבא שהוא נוסע על BMW ונוסע על מרכז. אבל למה אני צריך לתת לו את זה? זה הציבור צריך לתת לו. הוא היה רגיל לפני זה כבר לנסוע על זה, זה לא ש... אבל אם אני לא יודע... אתה יכול להגיד שיש לו, אולי באמת אין לו, הוא מגיע. אני לא יודע. אז אתה יודע מה, אולי אתה צודק, אבל שיביא הוכחות. שיביא הוכחות. הוא יש לו אותו עכשיו, אותו שהוא לקח, כאילו, דרך הבנק היום בשעות עם ליסי. אבל כן, אבל הוא עובד עם זה, כאילו, הוא לא יכול בלי זה, הוא עובד בשכיחויות, דוגמה. יש לו אופציה. בשולחן ערוך כתוב שהאדם, זה פלא, חברים, בשולחן ערוך כתוב שאדם שהעבודה שלו זה אונייה. נגיד, הוא חי באזור שצריך להעביר אנשים מקצה אחד של הנהר לקצה השני, יש לו מיניבוס אונייה, הוא עושה מזה כסף. טוב, זה טיולים סיורים של זה, אני מדבר איתך אפילו שזה בוונציה הוא גם. מעבורת. כן. כתוב בשולחן ערוך בסימן פי זין, כן, שלגבי הלכות מסדרים לבעל חוב, אז כתוב שאת האונייה שלו לוקחים לו. את הפטיש ואת הפלייר לא ייקחו לבן אדם שעובד איתם. ואת המקצועה לנגר לא ייקחו. ישים לו שלו שניים, ייקחו לו אחד, ישירו לו אחד. אבל את האונייה כתוב שלוקחים, אפילו שזה העבודה שלו. ומזה למדתי שאת המכונית לוקחים. אז למה זה בעצם? זה סוגיה. זה לא יעזור. יש כלי ישיר, יש כלי עקיף. הייתי מחלק את זה, אתם הרי חסידים משכילים. מה ההבדל בין עילת העילות לבין סיבת הסיבות? יש אילו ואולול, ויש סיבו ומסובו. מה ההבדל בין עילה לעלול לסיבה ומסובב? מה ההבדל? אז העילה והעלול זה ישיר, אב הוא בנו, האב הוא עילה לבנו, לא יכול להיות בעולם, בן לא אב, זה האב. סיבה ומסובב זה כבר רחוק יותר, יש זה ניתוק. הפרנסה של האדם, הנגר עם המעצד, מעצד זה המקצועה של היום, הפרנסה של הנגר מהמקצועה היא ישירה. אבל מהאונייה זה כבר סיבה וסובה, זה כבר יותר רחוק, זה כבר עניין. למה? אז אם אתה עבוד, תהיה לי את כל... אם בן אדם איחר לעבודה, למשל, מוטי לקח עוזר שיעזור לו לעבודת נגרות חדשה בבית הכנסת. הוא לקח עוזר לשבוע ימים. והעוזר איחר, אז יש שתי אפשרויות. אם הוא יבוא ויגיד למוטי, אתה יודע למה איחרתי? כל כפר סבא הייתה סגורה פה, היה פה איזה חפץ חשוד, שעה סגרו את כל הכבישים. אז האיחור שלו נקרא איחור של עילה ועלול. לא באתי כי כל הכבישים סגורים, זה אחד ועוד אחד שווה שתיים. אבל אם הוא יבוא ויגיד, אל תשאל מה אשתי צעקה עליי היום. זה לא עילה ועלול, זה סיבה ומסובב. כי מה הקשר? היא תצעק ואתה תיסע. איך כתוב?
העגלה נוסעת ו... לא אמרתי כלום. כאילו, זה לא... אני יכול להבין שזה הוריד לך את המורל, אבל זה לא קשור ישיר. זה לא תקע אותך בפקק ולא נותן לך להיכנס. אני לא הבנתי איך אתה לוקח את האונייה, שהאונייה זה עיקר הפרנסה שלו. זה כמו שתיקח... שיכתוב עצים, שינקה רחובות. לא, אז אני רוצה להגיד שם. לא, לא צריכים את העונות, את הבעיה של הבעלה. למה? תביא. חברים, אתם שכחתם את ההבדל בין ללכת לעבוד לבין ללכת לעבודה. יש שני דברים. יש. ללכת ולעשות עם המקצוע זה ללכת לעבוד. ואילו לקחת אנשים מכאן לכאן, זה אומנם סוג מסוים של עבודה, אבל בגדול זה לא דבר ש... זה סוג עבודה מיוחד, לא ישיר, אתה לא פועל פה איזשהו דבר. הרכב שלו לוקח את הארונות, חלק מהעבודה. כן. חלק מהלך לעבוד, חלק מהמקצוע, או כמו המעצר. לא, זה הובלה, זה משהו אחר, זה הובלה, זה משהו אחר. הובלה זה משהו אחר. להוביל אנשים למקום העבודה שלהם זה סיבה מסובב. זה לא עבודה, זה להוביל אנשים לעבודה. זה שני דברים. לא, אבל אם יש לנו מקצוע שלך נהג. אני לא יודע, תגיד, אתה מהזמן שלנו, מהקורונה טיים, אתה אצלנו? אם אתה אצלנו, אני רואה כל הזמן פרסומים, תעבדו מהבית. איך הם יכולים להגיד לבן אדם שנוסע באונייה מכאן לכאן תעבוד מהבית, הוא ישים את האונייה בסלון והוא יעבוד מהבית? סימן הדבר שאפילו הממשלה החכמה שלנו הבינה את הרעיון הזה. שזה לא נקרא עבודה במיטבה, זה לא צורף. הוא עובד, צורף, מכין כלי, תקן כיסא, זה עובד. אבל אתה... אבל זה לא נותן בפנים, כאילו אתה לא אתה מסכן, הוא עובד מזה, אתה לא תקעו גם מזה, תגיד לך... או, עכשיו הוא מדבר רומני, הוא מדבר רומני. אז האמת היא שהבתי דין היום לא ממהרים לקחת מבן אדם, משכנעים את המלווה, אומרים למלווה, תדע לך, הרי אתה רוצה את הכסף שלך, נכון? אתה תיקח לו את המכונית, הוא לא יעשה שקל, לא תראה אף פעם גרוש מהנשמה שלך. ואפילו יותר מזה, היה איזה מולטי מיליארדר, שהיה לו צלחות מזהב, סכום מזהב, שזה היה בשבילו העשי של הפאר, של הסבל. והכל לקחו לו, הוא הגיע לצלחות, נשרו עיניו דמעות. כי גם את זה ייקחו לו, לא יישאר לו כלום. אתם יודעים, כל צלחת פה זה 14, 15, 20 אלף דולר. צלחת זהב, שבת. בית הדין אמר לו לא לקחת לו את זה, משום שאתם הולכים לשבור אותו בזה לחלוטין. ואם הבן אדם יישבר, אתה לא יודע לאן זה יגיע. אבל שוב, זה כבר יותר פסיכולוגי, הומני. אתה שואל אותי מידת דין? אפשר לך. דין. בשביל זה השם עשה, מידת חסידות בעולם.